בפרויקט זה בדיוק אותו דבר שיצרנו בשומרים, הבאנו 10 מונולוגים של קולות מהמחאה השחורה בישראל. אמניות ואמנים, בני הקהילה האתיופית, שעוסקים באמנות חזותית, פלסטית ובמוזיקה, וכן פעילים חברתיים ואשת חינוך. עבדתי על הפרויקט הזה בקיץ 2020, בזמן שבארצות הברית בערה המחאה השחורה, Black Lives Matter, שסוקרה באופן נרחב גם בתקשורת בישראל ועשתה כותרות. חשבנו שיהיה נכון דווקא להסתכל פנימה ולא רק החוצה, ולשאול מה קורה בחברה הישראלית. לצורך הפרויקט פניתי לאמנים ואמניות שהכרתי את עבודתם ויצרתי קשר עם דמויות מפתח בקהילה שחיברו אותי ליוצרים מעניינים. חיפשתי דווקא את המעגלים השניים והשלישיים של הסצנה, אלה שעדיין לא התקבלו למיינסטרים המוזיאלי או שחדרו אל הפלייליסטים ברדיו. חיפשתי יוצרים שבעבודות שלהם הם נוגעים באופן ישיר בעצובים וחשופים. לשמחתי קיבלתי בשומרים את משאבי הזמן לתחקיר ולבניית תהליך של אמון מול היוצרים. גילינו בפרויקט הזה קווים דומים בין המאבק ארוך השנים של הקהילה האתיופית בישראל ובין המחאה השחורה בארצות הברית. זה שהם אוכלים המבורגר ואנחנו אוכלים פלאפל זה לא משנה, הסביר לי בנג'מין סמיין, אחד האמנים שהשתתף בפרויקט. מה שמאפיין את המחאה של הקהילה האתיופית בישראל בשנים האחרונות הוא פרץ יצירתי של דור צברים שמביאים את המחאה שלהם דרך אמנות ותרבות פופולרית שמצליחות להעביר את המורכבות של המסרים. את המחאה על אלימות משטרתית, מחאה על גזענות בחברה הישראלית. הם מעלים שאלות של זהות, צבע והתקבלות. גילינו שהכל שם, בציור, בצילום, במוזיקה. בחרנו להביא את החומרים דרך מונולוגים של האמנים עצמם, ולא לתווך אותם. הבנו שגם כשהקולות של הקהילה האתיופית נשמעים בתקשורת בישראל, הם כמעט תמיד מתווכים. הפעם רצינו לתת להם את הבמה, גם בפרסום האמנות שלהם וגם בטקסטים שמלווים את התהליך היצירתי, שנובע בדרך כלל מתוך חוויה פרטית. מה שהיה מעניין ומרגש זה שבסופו של דבר אותו פרויקט על המחאה השחורה בישראל התפרסם גם במגזין פורוורד בארצות הברית. כלומר, המבט החוצה שהוביל אותנו להתבונן פנימה פרץ בסופו של דבר את הגבולות וקיבל גם קונטקסט אוניברסלי. זה קורה כי תופעות תרבותיות משקפות תמיד תהליכים בחברה. אמנות מלווה מחאות וזרמים אידיאולוגיים מאז ומתמיד. ראינו את זה השנה בבלפור כשהאמנות ירדה לרחובות והולידה חומרים ויזואליים אפקטיביים יותר מכל סיקור עיתונאי. וכשלומדים את התרבות של המחאה או של הקהילה ומנתחים אותה, אפשר להבין הרבה על היסודות והמוטיבציה. אמנות יודעת לשאול שאלות ולהציע תשובות, וכשהיא טובה היא לא עושה הנחות. היא יודעת גם לבעבע מחאות ולהוציא אנשים לרחובות, בעיקר בעידן של רשתות חברתיות. ואנחנו, כעיתונאים ועיתונאיות, מחויבים להתייחס אליה, לסקר אותה ולתת לה במה.